אז מה לא אמרו על אטלנטיס? פלא גיאולוגי? הגיע מעלים? בכלל נרס על ידי צונאמי? מה קרה שם? טוב חברים, אז שלום לכם, קוראים לי אורי. ברוכים הבאים לפרק 24 בסדרה האהובה שלנו, עולמנו המוזר. והיום נדבר על אחת הקונספירציות הגדולות ביותר, שספק אם אחד מכם לא מכיר אותה. אטלנטיס. בשביל להתחיל, נצטרך לדעת איפה הוזכרה היבשת האגדית הזו. אטלנטיס תוארה רבות בסרטים, וגם בספר הידוע של ז'ול ורן, 20 מיילים מתחת למים, שקפטן נמו וחבריו מסיירים על קרקעית הים, ומגלים את השרידים של אטלנטיס, העיר ששקעה בים. מיתוס זה הוא בין הסיפורים המסתוריים הגדולים בהיסטוריה, ורבים שמעו בדרכים שונות על אטלנטיס. הם תוארות רבות סביב יבשת עבודה זו, ישנם חוקרים רבים העוסקים בנושא זה, כאשר מטרתם לגלות האם יבשת הינה מיתוס או מציאות. אטלנטיס היה אי אגדי, יבשת עצומה. הוזכר בכתביו של הפילוסוף היווני אפלטון בשנת 350 לפני הספירה. אפלטון תיאר את מיקומה של אטלנטיס מעבר לעמודי הרקולס, כפר גיבלטר של היום. אטלנטיס תוארה כגדולה מלוב ואסיה יחדה. אפלטון כתב שמקור הסיפור אינו שלו, אלא קדום יותר. הוא גם כתב על עיר קסומה שהחיים בהם חיי שלום ושגשוג. אך הוא סיפר שזעמו של זאוס והאלים החריב את היבשת ברעידת אדמה או התפרצות תרגש של התנהגות חמדנית והנוחית של תושביה. עולה השאלה, איפה בכלל נמצאת אטלנטיס? מיקומה של אטלנטיס האגדית שינויה במחלוקת בין החוקרים. חוקרים רבים מאמינים כי סיפור שאפלטון כתב לאטלנטיס הוא משל בלבד שנכתב כדי להעביר מסר או רעיון חינוכי. אך ישנם חוקרים שלא שוללים את האפשרות שאטלנטיס אכן הייתה קיימת. חלקם משערים שמדובר בתרבות ששכנה על אי שנהרס, בשל התפרצות של הר געש באי הסמוך. חוקרים אחרים סבורים שמדובר ביבשת אמריקה, ויש חוקרים שסבורים שהקרקעית של האוקיינוס האטלנטי, שבאזור מסוים הייתה פעם יבשת. אחרי שהבנו שיש תיאוריות על המיקום שלה, האם יש עובדות מדעיות על זה? אז עובדות ארכיאולוגיות לא קיימות. Oh no! הרבה מחקר על אטלנטיס נשאל למעשה על מיתוסים של עמים שונים. יש דמיון מדהים בין ממצאים ארכיאולוגיים של מצרים העתיקה ומרכז אמריקה, במה שנוגע לארכיטקטורה, פירמידות וכו'. וכן דמיון בשפות, מילים ומנהגים, דבר שמעלה את הטענה שחייב להיות אב משותף. וזה יבשת מרכזית שהייתה, ככל הנראה, אטלנטיס. אטלנטיס דוברה הרבה בעבר, אך אם מישהו בכלל יצא לחפש אותה, אז כן, הרבה אנשים, בין היתר מגלי הארצות המפורסם, קולומבוס. ולאחר העובדות המדעיות, הגיע הזמן לקצת תרבות. עד לפי כתביו של אפלטון, פוסידון התאהב בבת מותה ושמה קליטיו, יצר עבורה אי, המוקף ברצועה של ים ויבשה, מקיפה זו את זו, וזאת כדי להגן על. בנוסף לכך, בנה מעברים תת-קרקעיים, פוסידון חילק את האי ל10 חלקים, בכדי שיתאפשר לכל אחד מבניו למלוך על עיר, ומעל כולם המליך את אטלס, בנו הבכור. חוקי הממלכה העיקריים נחקקו מראש על ידי פוסידון, אולם לכל אחד מעשר המלכים בניו של פוסידון הייתה אוטונומיה להעניש ואף להוציא להורג. חוק אחד היה בל יעבור, והוא איסור מוחלט למלכים לשאת נשק אחד כנגד השני. כולם יבואו לעזרה במידה ועיר אחת תנסה להפיל את בית המלוכה. בנוסף לכך, על המלכים היה להתייעץ יחדיו בנושא מלחמה. במשך דורות רבים חיו אנשי אטלנטיס חיים מסורים ופשוטים. אולם אלו החלו אט אט להשתנות וכללי המשחק שונו. בצע הכסף ושפע לכוח תפסו מקום נכבד בחייהם והחלו לגרום לשחיתויות ושינוי באורח חייהם. כאשר ראה זאת זאוס הוא כינס את שאר האלים על מנת להחליט על עונש הולם. זמן מה לאחר מכן נבלע האי כולו על ידי יושביו ועל ידי הים בהתפרצות של גלי ענק ורעידת אדמה. אטלנטיס זאת עיר מיוחדת ואני בטוח שעוד יהיה לי הרבה פרקים עליה בהמשך הערוץ. אם אהבתם אשמח שתתנו לייק ותירשמו לערוץ. לוקח לכם רק כמה שניות וזה מאוד מאוד חשוב לי. הערוץ היה בגדילה מטורפת בזמן האחרון. אם נמשיך ככה נגיע עוד לגדולות. זה מאוד יעזור. אני מאמין בכם ואני בטוח שכל מי שהגיע עד לפה יכול גם להירשם. עד כאן הייתי אורי, נתראה בפרק הבא.